אני לא יודע, לי נראה תמיד שזה קשור מאוד לסיפור שאנשים מספרים לעצמם. אין שום סיבה להיות פה אם לא מתוך תורה. לא מבינה יהודי חילוני שאומר אני פה כי זה הבית שלי. מה הבית שלך פה? למה? יש סיבה שמשהו יותר מגניב ופחות מגניב. זה הכל קשור בסיפור שמספרים לעצמם. ונראה לי שבחרו סיפור רע. מה שקרה זה שהצבא הזה בפועל מבצע פשעים בגלל שכל מיני החלטות מדיניות שלפעמים נוראיות וזה שזה צבא מאוד מושחת.